איזה שיקור נעשה בחוב הסיסטרי בכיוון הנגדי. עוצר אותו שוטר, אומר לו, לאן אתה נוסע? אומר לו לתיאטרון, אני חושב שאני יחדתי את ההשגה, כי אני רואה שכולם כבר חוזרים. אמר לו, לא יחד את ההשגה, תן לי את הרישיונות. לצער הרב, אפילו הרבה אנשים שלא שותים ולא נוגעים באלכוהול, והם מתנהגים כמו שיכורים. למה? אין להם את הזמן לעצמם. ממש אין להם את היישוב הדעת. אם אדם אין לו זמן לעצמו, פרושו להיות לבד. לבד פרושו לו, בלי פלאפון, בלי בני אדם להיות לבד. מי? עם הבורית באשמו. אם דמה לו את הזמן הזה, הוא לא יכול, אין, יכול לעבור את העולם הזה עם מסכן הבן אדם. אין לו זמן לעצמו. שם עם הבורא אבא שבשמיים, תגיד תודות, תספר לבורא העולם, מה עובר עליך? את הניסיון הזה של הנגיף, היית עובר אותו ככה. כי היית מוצא כמה זמן ללכת להיות במרפס לבד, או בגינה לבד, באיזה מקום לבד, והיית מספר לבורא העולם, עכשיו אנחנו בבית סגורים ביחד, תן לי את הכוח, תעזור לי, לכבד אשתי, לדעת איך להעסיק את הילדים, תעזור לי. איך אדם חי בעולם הזה בלי שיש לו קשר עם האבא? לא מדברים עכשיו עולם הבא, עולם הזה. כל הניסיונות הקשים וכל מה שעובר. כל כך הרבה אנשים התפרקו להם הבתים בזמן הזה. למה? או שכן גם האישה הזוכה, שיש לה את הזמן להיות עם אבא, ולהגיד לו תודות, ולספר לו, ולצייץ איתו, ולבקש ממנו. שיעזור לך במה שאתה צריך לעבור. כל פעם, במה שעובר עליך. בפנסה, בעבודה, בכל דבר. רק הוא יכול לעזור לך. בכמה מילים. אז תראה, איך כל החיים שלך נראה מהרת. ועניין של התודעה, מאירה לאדם את החיים. ממש מכניסה שמחה לעולם הזה. בשביל עצמכם, אני אומר לכם, אני מבקש מכם, בשביל עצמכם. כשיהיה לכם כל יום את הפגישה עם המלך, עם האבא שבשמיים. בהצלחה.